לבניינים יש רגשות, אבל רובם ממש טובים בלהסתיר את זה. לא הפקולטה למדעי הרוח. לה יש אג'נדה, והיא רוצה שתקשיבו לה. הפקולטה נמצאת באוניברסיטה העברית שבהר הצופים, ובניגוד מוחלט לשאר הפקולטות, היא מורכבת מ8 משושים צבעוניים שמחוברים במעגל. זה רם כרמי, והוא תכנן את אוטופיית הבטון הזאת, וגם את האחת הזאת, והזאת, וגם את זאת. כרמי בנה בסגנון ברוטליסטי, או כמו שהוא היה אומר, נתנו לנו בטון עריכים בגודל 20 על 20 סנטימטר ואילוצי תקציב. והברוטליזם לימד אותנו שמתוך האמת העירומה שלהם אפשר גם לשיר. הפקולטה בנויה מ8 גושים. לכל גוש יש צבע, מספר, ובין 5 ל7 קומות. לחדרים יש שיטת מספור די מסובכת. 2 הספרות בהתחלה זה הגוש, זו שבאמצע זאת הקומה, והשניים בסוף זה מספר החדר. הפקולטה נולדה בשנות ה-70, תקופה שבה הטרנד הכי חם היה מגה סטרוקטורות, שזה מה שקורה כשאדריכלים ממש רוצים לבנות מבוך, אבל לא נותנים להם. אז במקום זה הם בונים מבני ציבור. ספר להם רם כרמי. מגה סטרוקטורות הן ממלכות אורבניות. כל מכון הוא בניין, וכל הבניינים מחוברים במסדרון שהוא הרחוב. זה נכון, קומת הקרקע 3 היא מעבר כלל קמפוסי. אם הלכתם לאיבוד, תגיעו אליו, ומתישהו תגיעו לפורום. בין השאר יש פה סופר, מספרה, בית דפוס, ובקרוב גם תחנת רכבת קלה. חוץ מזה, פה יש ספרייה, פה חדר המנגה, ופה מדף הספרים בנושא ספריות. כאן יש קונצרטים בכל יום שני, פה יש זן מקומי של שולחן מחשבים, וכאן יש מקום שאסור להראות. צריכים הפסקה? אפשר לצאת לדשא רוח. דשא רוח. הפקולטה למדעי הרוח היא לא רק בניין, היא התגשמות של חזון. זה חזון שאפתני, אולי לא כל סטודנט שרק רוצה להגיע לכיתה יוצא להשתתף בו. אבל רבק, אני לא רוצה לבנות עוד בניין לבן ומשעמם. אני רוצה לבנות משושים צבעוניים, מפלסים, רחובות. אני רוצה לבנות אוטופיה. וככה